רציתי לעשות את זה. טוב חברים, אנחנו מחוץ למועדון על הזוז, והיום החלטנו לעשות משהו מגניב, תחרות בשביל הספורט. המטרה שלנו היא להעלות כמה שיותר סטוריס, מי שמעלה בעצם את כמות הסטוריס הכי גדולה, מנצח. לא, סטורים מגניבים אבל. סטורים מגניבים, לא סתם סטורי מסך שחור. מה המנצח? מה המנצח מרוויח? הוא מנצח זוכר משהו, הוא המפסיד, שחוזרים הביתה, עושה איזה משהו. מה אפשר לעשות? מפסיד יחס לקשר רציני. אז אחרי סיום מוחות רציני הגענו סוף סוף להחלטה שמי שעשה את הכמות סטורי הכי נמוכה ובעצם הפסיד יצטרך לעשות קעקוע על השפתיים. כלי, מה צריך לעשות? אני אחרת לבולפי לקנות פיצה סמבוסק. חבר'ה, ברוק. אני לא יודעת להפסיד. ניסיתי לצעוק עכשיו על מישהו ולא צריכתי להגיד מילים. זה רעמוד. למה אתה הורס לנו אייטבים, אחי? מה קורה עם הגבור? תן לגע, תן לגע. יש פה רבע סנטימטר, אחי. התבלבלו במילים. מה נעשה? יצרו הכל. איפה שלי? שתיתן ריאקשן מוגזם ולא קשור לסיטואציה. כל משחק זוכר. איך הם מעיזים לכתוב דבר כזה? לא מבין. התרמית הכי גדולה בארץ. 100%. לא! הוא היה כל כך קרוב. מה הסיכוי? יואו! עכשיו זה דילמה. מה אתה עושה עם זה עכשיו? רגע, למי אתה נותן את זה? בוא נבין. שלי, אחי. חברה, אתם שמתם 5 שקל, לא אני. מתי הם זכה בשני שלו? יאה, תודה, איזה חמור. בוא נעמוד מהשכונה הזאת, יגנוב. תביא לי את הדובי הכחול. טוב, תמר, אתה כבר. הוא עושה לך קטע. הוא כאילו אוכל, כאילו הכל תקין, אבל הוא יורד פה איזה 4 קילו. אל צחק את הכל סמוסטק, אל צחק את כמה אתה כבר. אין לי שאלה, תגיד כמה עלית, אני אומר כמה ירדתי. פר. עליתי 4 קילו. לא באמת. כן. וואה, אז אני במצב רע. טוב, התחלנו כבר לעשות את הספירה, איתך עומד על... 37 סטורי. 37 סטורי. הוא ניצח אותי בוודאות, אבל בוא נראה מה קורה פה. 1, 2, 3, 4, 11, 12, 13, 14, 15, 16. יו. 29, 30, 31. לא, 32, סליחה, אתה צודק. 32. מכובד. אבל אנשים שלחו לי הודעות, לקחו לך את הטלפון. הפכת לאינסטגרם מריחה? כן, איך זה שטחי. גל, תורך, תראה לי שיש לך 15. לא. 12, 13, 14. לא. 15, 16. יו. עדיף היית נשאר ב-15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. איזה גרוע. חברים, אני מבקש תשומת לב. יש לו מקעקע בשם נאור. נאור! אנחנו נכנס משהו מאוד מעניין, יש פה את הגלגל הענק הזה. מי שרוצה יכול לסובב את הגלגל. מה שיצא לו, הוא יצטרך לקעקע את זה על הגופו, באיזה מקום שיבחר, ובתמורה יקבל שובר בסך 1,000 שקל לקנייה של מותגים. יאללה! מה שיוצא יוצא, את זאת מקעקעת. אז את אחד, אריק שתיים. יש פה עוד מישהו? כאילו רוב הדברים זה סבבה? מה שרה הוא ב-70 קמ"ש? ה-70 קמ"ש? אחי, זה חזק. הכי פלסטיק הכי גרוע שיש בחיים. אחד יבחר. המנצח בין השתיים. אחד, שתיים, שתיים. קדימה, קדימה. את 70 כמה? אפשר לעשות את זה 120? לא, לא נורא, יש לך עוד קרסול. יש לך עוד קרסול. I'm burning it up. DPG, see you should be turning it up. אומייגאד, חברים, כפיים ללימור. אכלת אותה. יאללה, הגיע תורי. סמולקין, כמה זה כואב פה? כואב רצח. וואלה, כואב. בהשראת סמולקין, חברים. נאור מקעקע אמר שהוא אף פעם לא עשה פה קעקוע על השפתיים. זה היה הפעם הראשונה שהוא עושה את זה, אז בואו נעשה את זה. עשינו את זה! אתה לא טוב. זה כואב? כואב. וואלה זה כואב, כן, זה כואב. וזהו לא, חברים, אני סיימתי את הוולוג שלי, מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. אני רוצה להגיד תודה רבה לכל מי שלקח חלק במסיבה, לנאור המקעקע, לסוויס על הבלונים, וכמובן לוואן פרויקט שעזרו לנו להרים את כל ההפקה הזאת. אני צירפתי את הלינק של כולם למטה בדיסקריפשן, אז כל מי שרוצה מוזמן לפרגן. חוץ מזה, בנוסף, אתם כבר יודעים שאנחנו עובדים בשיתוף פעולה עם חברת המותגים וואן פרויקט. וואן פרויקט נתנו לי את האפשרות לתת לכם הנחה באתר. אז כל מי שמתכנן לעשות בזמן הקרוב קניית בגדים, בבקשה, תיכנסו לאתר שלהם ותרשמו בקוד קופון MyVibe, וזה ייתן לכם 15% הנחה על כל
כל הקנייה באתר. אני צירפתי לינק למטה בדיסקריפשן לאתר שלהם, אז אתם מוזמנים להיכנס ולהתחדש. ואנחנו ניפגש בפלוג הבא, חברים. לאהבתכם.